הפועל פתח תקווה תתקוף שמאלה. גם מחצית הראשונה בבלומפילד. אל... הכדור של רייכרד. רייכרד משחרר לביטון. אין נבדל של ביטון. ביטון מול השאר. ביטון צריך לכבוש. ביטון לא, עדיין לא, וגם עכשיו לא. מה נגיד אל ביטון? נגיד לפני שבוע את מולר של ביירן מינכן מפקיע מזווית כזו, אבל ביטון מולר. את מולר מביירן מינכן. רגע, הנה ביטון מוכשל. לא אמרת כלום. ולייבוביץ'. לא. לא. זה גביר מצוין לכדורגל. ואני רואה את ביטון שוכב יותר מדי זמן. יכול להיות שביטון... לא, לא נראה לי. הוא ימשיך, הוא ימשיך. חילוף, ביטון לא יכול להמשיך, ביטון מסוכרר. אלטמן, עדיין אלטמן, עדיין אלטמן! אבל הכדור שלו לא טוב. עשה את זה כל כך טוב ויפה. עם הכדור החופשי, והכדור שלו טוב, ותקוע! ולא היה אמין, איזה מצב! איזה החמצה, שלושה שחקנים. פתאום... והנה זה גורי, נותן לעצמו כדור ראשון טוב וממשיך את הריצה והוא כבר בתוך הרחבה ומעביר את הכדור וזה שם! ומי זה? זהו רייכר! דקה 50! בן רייכר! 1-0 הפועל תל אביב! אין שום ספק שההתקפה היחידה שהיא נורמלית ולשם שינוי הפעם זגורי הרים את הראש וראה את שני השחקנים בצד שני, הגביע כדור מצוין ולא נותר לרייכר אלא להפקיע ולעשות 1-0 צודק. ועכשיו גל הראל משחרר את הכדור טוב וזה יכול להיות שוויון והנה הביתה על מדון לוקח! זה חוגי, עדיין חוגי, עדיין חוגי בועט את זה! על מדון! עודף! עכשיו טוקורה עולה ופסו עולה... בקרנות היא מנצחת בטוח. נכון, מה זה עוזר? אורמוש עולה לכדור, על מדון מפספס את זה, ועכשיו ההזדמנות לשער! אולי עכשיו אבו זייד בפנים! חסן אבו זייד! 1-1 בבלומפילד, ועדי הפועל פתח תקווה! מקפצים להם, מקפצים להם ביציע, כי יש שער שוויון. הנה, כך זה מתחיל עם אלמדון שרק החמנו לו, והוא קופץ לא טוב לכדור הזה. איפה שער השחקני ההגנה, נכון? אלמדון עשה את הטעות הגדולה, אבל איפה שחקני ההגנה שלא תוקפים את השחקן עם הכדור? אף אחד לא עומד ליד אבו זייד שהוא עומד 8 מטר מהקו השער. והנה חטיפת הכדור של אבו זייד, ואבו זייד יוצא, ורייכר תקבל כרטיס צהוב שני. לא רייכר, לא רייכר, זה סש אני חושב. לא זה רייכר. אני מודע שאני הולך ליפול פה על הראש, ואני בא. תשמע, הייתי פה, אני מצביע רק על בן אדם אחד בנושא הזה, רק על המאמן. עוד ניסיון שם, של אלטמן. אלטמן בן שניים, לא מצליח לעבור. הכדור של שקלים, כדור טוב, ו... פסו! לאן פסו בועט? חוגי ישיר לפסו! ילירוי צעירי. ועכשיו אורמוש. הנה הכדור! שער! איזה גול! איזה גול של אורמוש! 2-1! הפועל פתח תקווה עם שער ענק של מירקו אורמוש ברגל ימין. עוצר את הכדור כמו שצריך. אלמדון לא אשם, אלמדון לא יכול לעשות שום דבר עם הטיל הזה של מירקו אורמוש. איזה גול גדול, איזה שער מדהים, שער עם הרבה טכניקה, עם עוצמה, אבל איפה ההגנה של הפועל תל אביב בשער הזה? 4 ולדעתי יוסיף לפחות את הדקה הזו. לא, הוא מסיים, הוא מסיים. הפועל פתח תקווה מנצחת 2-1 את הפועל תל אביב. מנחם קורצקי עדיין מאמין, עדיין כאן.